בסופו של דבר היה זה ניצול שואה יהודי מבוגר שהצליח להביא לרגע של אחדות במערכת הפוליטית השסועה. יהודה סמט שרד את השואה וניצל מהטבח בבית הכנסת בפיטסבורג, אמש הוא היה אורח הכבוד של הנשיא טראמפ בנאום על מצב האומה. Not only did Judah narrowly escape death last fall, more than 7 decades ago, he narrowly survived the Nazi concentration camps. Today is Judah's 81st birthday. ואז קרתה היסטוריה קטנה בתולדות הנאומים. חברי קונגרס, דמוקרטים ורפובליקנים, פצחו בשיר. They wouldn't do that for me, Judah. היה זה רגע בודד של התרוממות רוח אמש. Madam Speaker, the President of the United States. נאום ראשון על מצב האומה מול קונגרס שנמצא בשליטה חלקית של הדמוקרטים. טראמפ, מודע אולי לאיזון הפוליטי שהופר או לצניחה בשיעורי התמיכה, ניסה מסר של אחדות. We must reject the politics of revenge, resistance and retribution and embrace the boundless potential of cooperation, compromise and the common good. אבל היה זה קהל אחר מהשנה שעברה, מולו דבוקה גדולה של חברות קונגרס דמוקרטיות לבושות כולן לבן. בנאום עצמו לא הייתה הרבה מאווירת הפיוס והאחדות. An economic miracle is taking place in the United States and the only thing that can stop it are foolish wars, politics, or ridiculous partisan investigations. הנאום מגיע זמן קצר לפני עוד השבתה אפשרית של הממשל, ובשעה שהוויכוח על חומת הגבול נמצא בעיצומו. טראמפ הבהיר כי הוא לא מתכוון לוותר. The proper wall never got built. I will get it built. מדיניות החוץ, כמו תמיד, עמדה בשוליים. הודעה על פסגה נוספת בקרוב עם קים ג'ונגון. If I had not been elected president of the United States, we would right now, in my opinion, be in a major war with North Korea. וטראמפ לא ויתר גם על אזכור מדיניותו כלפי ישראל. My administration recognized the true capital of Israel and proudly opened the American embassy in Jerusalem. אחרי הנאום החגיגי חוזר טראמפ למציאות הסבוכה. כלכלה פורחת, אבל ממשלה על סף השבתה. תמיכה בקרב הבסיס, אבל יריבים דמוקרטיים מלאי אנרגיה. Members of Congress, the state of our union is strong. עוד שנתיים נותרו לנשיא לשכנע את אמריקה שמצב האומה אכן נהדר. נתן גוטמן, וושינגטון.